זה דבר שבחודש אלול גם צריך לקחת אותו בחשבון לקראת ראש השנה. יש סיפור שאומר אותו רבי ישראל מסלנט, שזה לפני כל ראש השנה צריך לזכור את הסיפור הזה. אדם אחד, המצב הכלכלי שלו חמור, בקושי גומר את החודש, אף פעם בחיים הוא לא הרשה לעצמו לקנות קפה מחוץ לבית, לקנות עוגה מחוץ לבית. למה? אומר, עוד מעט אני אבוא לבית, למה לשלם 10 שקלים על קפה? בבית יש בכמה אגורות. מצב שלו לא טוב, חוסך כל פרוטה, כדי שלא ייכנס לחובות. והנה יום אחד חזר מהעבודה, יום שמש חם, אותו יום לא יצא לו לטעום מהבוקר, כאבי ראש, לא אכל ולא שתה, כאבי ראש עצומים. אמר לעצמו, פעם בחיים מותר לי להרשות לעצמי לקנות קפה עם עוגה. מצב הזה עם הכאבי ראש והחום הזה, פעם בחיים מותר. עד שהחליט שהוא קונה קפה עם עוגה, אין חנויות של קפה ועוגה בסביבה. מוצרי חשמל, ביגוד, הנעלה, מסתובב, מחפש, והנה הוא רואה בית מלון מפואר לפניו. אמר, במלון בטוח יש קפה ועוגה. אולי קצת יותר יקר, פעם בחיים מותר. נכנס, לא ידע שהוא נכנס למלון הכי יוקרתי במדינה. איזה שטיחים, נברשות, ופסנתר שם מישהי מנגנת, ופאר והדר, נשימתו נעתקה, אף פעם לא ראה יופי כזה. ראה שם בר, יש שם איזה מלצר, והוא כחתן יוצא מחופתו, המלצר עומד שם, והוא ניגש אליו ככה באדיבות, ושאל אותו, מצביע לו על פרוסת עוגה, אפשר לקבל את זה, אפשר לקבל כוס קפה, והוא עונה לו בבקשה, בא להכין לו. הוא אומר לו, רק רגע, לפני שאתה מכין, כמה זה יעלה לי? אמר לו, הקפה 150 שקלים, הפרוסת עוגה 370. זה לא יתאפק, אמר, תגיד, אתה נורמלי? מה זה המחירים האלה? אני כואב לי הראש, צריך קפה, אתה רוצה מחר אני אביא לך שקית קפה מהבית, אבל לא במחירים כאלה. אבל המלצר הזה, יש לו דרך ארץ, ככה, עדיב, מסביר לו. אומר לו, תקשיב אדוני, פה זה בית מלון יוקרתי. כשאתה משלם על הקפה, זה לא רק על הקפה. במחיר של הקפה שלך, הנברשת, השטיח, זו שמנגנת שם, מי ישלם למשכורת. מהקפה שלך משלמים גם משכורת. ירהר לעצמו דקה, שתיים, אמר לעצמו, עם מחירים כאלה, עדיף להישאר עם כאב ראש. יצא משם בלי לקנות. בדרך החוצה, הוא מסתכל ימינה, רואה הפסקה של מלצרים יושבים שם ליד השולחן, מפטפטים, שותים קפה, אוכלים עוגות. להפתעתו הוא רואה שהמלצרים ניגשים לבר שהוא היה לפני כמה דקות. חוזרים עם מגש קפה, פרוסות עוגה, אוכלים, הולכים, חוזרים. הוא לא התאפק. ניגש ואמר להם, אני לא מבין. אם אתם עשירים שיכולים להרשות לעצמכם מחירים כאלה, למה אתם עובדים במלצרות? ואם אין לכם כסף, איך אתם מרשים לעצמכם לבזבז כל כך הרבה? ענו לו, אנחנו לא עשירים, אבל אנחנו עובדים כאן לשרת את האורחים בשביל בעל הבית. ומי שמשרת את האורחים בשביל בעל הבית, הוא מרשה להם לאכול ולשתות בלי לשלם. אומר רבי ישראל מסלנט, זה המוסר השכל שאדם צריך לקחת לעצמו. מי שחי רק בשביל עצמו, דנים אותו בראש השנה רק לפי המעשים שלו. אבל אדם שחי בשביל אחרים ומשרת את האורחים בשביל בעל הבית, משרת את עם ישראל לכבודו של בורא עולם, הקדוש ברוך הוא נותן לו לאכול ולשתות בלי לשלם. מה זה בלי לשלם? לא שאם הוא יעשה עוונה זה לא נחשב, אבל נותן לו שפע וברכה לפני משורת הדין. נותן לו יותר. זו המעלה של אדם שדואג לא רק לעצמו, אלא גם דואג לזכות את עם ישראל, לחזק את האחרים, לתת צדקה בדיבורו, בממונו, בגופו, כל אדם לפי אימא. חותמים עכשיו על שטר השותפות עם יושב ראש הידברות הרב זמיר כהן, ושותפים בעשייה ובזכויות העצומות של ארגון הידברות. אפילו אדם שהוא צדיק עדו כמו מלאך, מי שזכה את הרבים, מי זכה את הרבינו. ברכת עליות סלולה שברכך אדוני וישמריך, וערך זמי תמריך ותמריך, עשה אדוני תמריך ועשה לך שם.
אני יכול להעיד עליו שמעולם לא עשה דבר שלא בא לשאול. הורו לו לעשות, עשה והצליח עד הסוף. זה מה שהחשיבות, שגם תמיד חכם, עוסק בהלכה. חותמים עכשיו על שטר השותפות עם יושב ראש הידברות הרב זמיר כהן, ושותפים בעשייה ובזכויות העצומות של ארגון הידברות.